קור! יאללה, משלוחים, חברים, משלוחים של מוצ"ש! יאללה, יהיה לנו כיף, באמת. אני מרגיש שאני חוזר לחיים. כשאתה עושה מה שאתה אוהב בחיים האלה, אתה הופך להיות מאושר. אין פה איזה סוד לחיים, באמת. הבעיה של רוב האנשים שהם לא יודעים מה עושה אותם מאושר. זו הבעיה. מצד אחד אני מבין אותם, התשובה בתכלס נמצאת מול העיניים שלך. אבל לא גלויה. אף אחד לא יבוא ויגיד לך, הנה זה מה שאתה צריך לעשות בחיים. הנה זה הייעוד שלך. אתה צריך לדעת מה זה. אתה צריך לדעת מה זה. אם זה מתמטיקה, בבקשה. כאילו עכשיו נופל לי הסימון. בתקופה האחרונה יוצא לי לגעת במצלמה קצת יותר. וזה מרגש אותי. כשישבתי בעריכה עכשיו, התרגשתי. עשיתי קליק בייט, התרגשתי. כיף, כיף. בוא נעשה גשם בחוץ, בוא הנה. בבקשה שיתפרגנו בטיפים. תתפקס על החיים שלך, תתפקס על החיים שלך. למרות שאני ותיק, אני בהתחלה, אני מרגיש את זה. אני בדרך המלך. I can feel it. בני האדם, אנחנו אנשים, יכולים לעשות כל דבר שעולה על דעתנו. כי עובדה שעשינו את כל הדברים האלה. בנינו את המגדלים הכי גבוהים בעולם, הגענו לחלל. בני האדם יש להם את היכולת לעשות הכל. בקיצור, אנחנו פשוט צריכים להאמין ולדעת מה אנחנו עושים, לדעת איך עושים את זה. כשאתה יודע מה אתה עושה וכשאתה יודע איך אתה עושה את זה, זה קל. זה קל, קלי קלות. דבר אחד לאנשים אין, זה סבלנות. וסבלנות זה שם המשחק. בכל דבר שעושים בחיים האלה. מי כמוני יודע באמת. מי כמוני יודע. כשהתחלתי עם הוולוגים, בהתחלה, היו לי איזה 4 חודשים שהייתי מעלה ולא הייתי מקבל רווח על שום דבר ולא הייתי משווק דברים ולא היה נכנס לי כסף מהיוטיוב ופשוט הייתי מוצא את עצמי במלחמה. הוצאתי את כל החסכונות שלי על השכר דירה והמשכתי לעשות את מה שאני יודע לעשות ובסוף הצלחתי לפרוץ ופרצנו בענק. בואו נהיה רגע פרקטי. אם עשיתי את זה פעם אחת, אני יכול לעשות את זה פעם שנייה ופעם שלישית וגם פעם רביעית. וזה מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעשות את זה. לאחרונה עברתי תקופה ממש בעייתית, כי הייתי אצל ההורים שלי, 3 חודשים הייתי אצלם. זה היה אחד הדברים הקשוחים, אבל הנה זה נגמר. ואני חוזר לבית, כיף שאתה חוזר לבית, באמת. מת לחזור לבית שלי, איך אני אוהב את הבית שלי גם. אני מתגעגע למידה שלי, כאילו, למרפסת הענקית, לישיבות הנני פנני שהיינו עושים אצלי. והנה, השבוע אני חוזר תכף. ואני אוכל להתפקס על החיים שלי כשאתה אצל ההורים. זה קשה, זה בעייתי. זה לא באמת אפשרי להיות מפוקס על הדברים האישיים שלך. מי שחווה את הדבר הזה הוא יודע, כשאתה עוזב את הבית לראשונה, קשה לחזור לבית, באמת קשה. אתה צריך את הפרטיות שלך בשביל להיות מפוקס על הדברים האישיים שלך, על מה שאתה עושה, על מה שאתה אוהב לעשות ועל מה שאתה חולם. שזה מה שאני הולך לעשות עכשיו בתקופה... עד שזה יקרה, עד שהחלום שלי יתגשם, עד שיקרה מה שאני רוצה שיקרה. אני לא מתכוון לעצור. הגעתי להחלטה הזאת. נון סטופ. אני כל היום ילמד, אני כל היום יעבוד, אני כל היום יערוך, אני כל היום יסקיל, אני אעלה את הסקילים שלי, לבל אחד מעל כולם. כי זה מה שאני, אני לבל אחד מעל כולם. חושבים שאני חייב למישהו דין וחשבון איפה שר קליזו? חברים, אני לא אמא שלו. תתעוררו על החיים שלכם, אני חי את החיים שלי, אני לא יודע מה עלוז איתו. כפר עליו, אני אוהב את הבחור, אחלה גבר, אבל הוא בנקודות שלו בחיים, אני לא בדיוק מעניין אותי. אנחנו לא בקשר תמידי, בכלל לא. תחלמו בגדול חברים, אני אוהב אתכם. Peace and love.